תמיד תזכרו שכל דבר שקורה לאדם, הכל משמיים, בחשבון מדויק מדויק. למרות זה, ולמרות שקשה לסבול יסורים, מי שסובל בשקט, אחר 120 שנה שלו, אומר הזוהר הקדוש, הוא ילך להיכל מיוחד בגן עדן, ובהיכל הזה נמצאים כל אלו שסבלו יסורים ומחלות בעולם, מחלות בעולם הזה, בכדי להתעדכן בתשובה שלמה, בשביל שיתקנו את עצמם ויזכו לתשובה שלמה. כל אלה שסבלו ואמרו תודה רבה להשם, יש להם היכל מיוחד בגן עדן. ממשיך ואומר בזוהר שמשיח נמצא בהיכל הזה, והוא מנחם את כל אלה שסבלו בעולם הזה. זה היכל שנקרא היכל החולים, היכל החולים בגן עדן. ומשיח נכנס בהיכל הזה ורוצה שכל היסורים של ישראל יבואו עליו, ובאמת כולם באים עליו, וככה הוא מקל מעל ישראל ולוקח את היסורים שלהם עליו. אתם מבינים מי זה משיח? לא סתם אדם, איש מיוחד מאוד. אומרים בספרים הקדושים שיש סימן למי שהוא יהיה משיח, וזה יהיה אחד שהוא בעל ייסורים וחולי. רבי אלעזר אומר, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא בדין, ואם מביא ייסורים על איש צדיק הוא, כדי לתאר את הנפש האי, להביא אותה לעולם הבא, כי כל מעשיו של הקדוש ברוך הוא הם בדין ובאמת, בכדי להעביר ממנו אותו זוהמה שהאדם קיבל בעולם הזה. הרי בעולם הזה יש זוהמה. וכל מה שעושה השם ומייסר את האדם, זה בשביל להעביר את הזוהמה הזאת ממנו. ועל זה שאדם סובל, זאת אומרת שהגוף שלו סובל ונשבר, וככה הנפש שלו מתהרת. ואלו נקראים ייסורים של אהבה. כל אדם שבאים עליו ייסורים הקדוש ברוך הוא, הם כפרת עוונות. אומר הזוהר, שמתי שיש ייסורים, זה שעת הדין. מתי שהרשעים מתרבים בעולם, והדין שורה בעולם, בעוונות הדור נתפסים גם הצדיקים, נתפסים גם הצדיקים. למה? משום שהם לא מכריחים את הרשעים על מעשיהם. אז בשעת זאת יש דין על כולם. בילקוט רבוני מובא שמי שיש לו ייסורים מהקדוש ברוך הוא, בנגעים שהם תחת הבגדים, הם ייסורים של אהבה. זאת אומרת, מי שיש לו חולי, שלא רואים את החולי הזה בחוץ, זאת אומרת, זה תחת הבגדים שלו, אלו נקראים ייסורים של אהבה. אבל אם הם על הפנים שכולם רואים את החולי שלו, הם לא ייסורים של אהבה. אלא אם כן הוא נתפס באבון הדור שהיה בדור, אלא אם כן שהיה בידו למחות והוא לא מיכה, או שהוא היה צדיק גמור, והקדוש ברוך הוא מייסרו באבון הדור שהנגעים באים על פניו. זאת אומרת, יש צדיקים שסובלים ייסורים על איזה חטא מגלגול שעבר, או שגם סובלים בגלל תיקון אדם הראשון. אז כמו שאנחנו רואים, יש כל מיני ייסורים שאדם יכול לקבל, ואנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. וכמובן, יש גם ייסורים שהקדוש ברוך הוא מביא על האדם מכדי שהוא יתבונן ויפשפש במעשיו ויתקן את החטאים שלו. כמו שאומר הרמח"ל עליו השלום, שאפשר שיהיה אדם צדיק וגם בידו חטאים, או שהוא יהיה בינוני ושקול במעשיו, ופשוט רוצים משמם לעורר אותו, אז שולחים לו ייסורים כדי שישים על ליבו ויפשפש במעשיו, ואלו נקראים ייסורי הערה. להאיר את הלב שלו לתשובה. רבנו בחיי אומר, יסורים באים על אדם למרק חטאיו, כדי שיהיה זכאי בעולם, לעולם הבא. ומפני זה מייסר הקדוש ברוך הוא הצדיקים בשביל מיעוט עוונות שבידם בעולם הזה הוא מייסר אותם. וכל מה שאדם מצטער ביסורים בין בגוף, בין בממון בעולם הזה, זה נקרא מירוק עוונות בעולם הזה, כדי שהוא יבוא זכאי ושלם לעולם הבא. אחת התרופות ליסורים, זה לעשות בתורה. מסקנה, שמה שנראה לנו היום, היום ונורא, משהו שאנחנו לא מבינים שקורה בעולם, היום, או מה שקורה לנו, אנחנו לא מבינים. זה בגלל שאנחנו רואים רק חצי תמונה. שוב, לפעמים בן אדם מקבל ייסורים, בגלל שמגיע לו ייסורים, בגלל שהשם מנסה להעיר אותו, שהוא יחזור בתשובה.
אבל בדרך כלל אנחנו מדברים בכללית, אם בן אדם מקבל איסורים, או שאם אנחנו רואים דברים שקורים בעולם וקשה לנו להבין אותם, אנחנו רואים רק חצי תמונה, ולכל דבר יש הסבר. בגלל זה צריך אנחנו ללמוד מזה ולהפנים שבאמת הכל לטובה. אנחנו פשוט לא יודעים את הכל, אנחנו רק צריכים ללכת בדרכי השם ולעשות את רצונו. ובעזרת השם, הכל יסתדר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.